אני מועמד לרב הראשי לישראל הספרדי הראשון לציון. שמי יהודה חייק. לא, צריכים להשיג 20 חתימות מהגוף הבוחר. כמה יש בגוף הבוחר? 150 בוחרים. כמה חתימות השגת? עדיין גוף הבוחר לא פורסם. הבחירות צריכים להיות באב, נכון? הבחירות צריכים להיות באב, והרב סולמון, הרב של שטפניסט מגיש אותי, כנראה שיש לו כבר 20 חתימות. אני עשיתי את כל המבחנים ברבנות, מהלכות שבת, עד שחיטה בטרפות, יש לי כושר לרב עיר, ואני מגיש מועמדות לרב הראשי לישראל, הראשון לציון הספרדי. אני גר בגולן. אז פה בפנים יש עוד את הדף של ההזמנה. פה? כן, פה בפנים. אתה משאיר לי את זה? אתה לא חייב להשאיר לי את זה. לא, לא, אני רציתי להראות לך את זה כדי... נראה את הדף של ההזמנה. איפה הדף של ההזמנה? הוא בפנים. דף של ההזמנה אתה משאיר לי. בוא נראה. באנגלית זה. אני יודע באנגלית. אוקיי, אני יודע. וידעת כמה... למה זה סנדרין? השירות מולכת בישראל. למה לא עשו לי עברית? נסביר, אבל זה מאוד פשוט. לא, לא, לא כל כך פשוט. צריך לעשות לי עברית. כן, כתוב. זה אותו מילים ב... מה כתוב, כן? הכינוס השלישי של ועדת הקמת הסנהדרין, הכינוס הראשון בחיפה, של הסנהדרין אינישיטיב קונפרנס. חיפה קונפרנס, מיטינג ישראל יונייטס, איחוד. של היהודים החרדים עם הבני נוח החרדים. ברכי נאבינו כולנו כאחד. שבוע בדיוק מהיום, יום רביעי. או תבוע. באחד, בחיפה שדרות בן גוריון 57. דוברים, הרב בן ציון גגולה, שהוא השליח החבד של המקום שם. עכשיו מצאת בני נוח. זה אולף דיבל, הוא הראש של הארגון של המישן רפריים, של הבני נוח. אז הוא יציג את הבני נוח, את מה שהוא עושה, וזה. אני אדבר על הסנהדרין, רב יוסף אברהם פיזם, אתה מכיר? פיזם איפה? פיזם חבד, חבדניק. הוא ידבר גם על מתי הרבי התחיל את הקמפיין, יספר את הסיפור של השם הזה. פטריק פסח, הוא ידבר על האנטישמיות, יש לו ספר, הוא מהבני נוח. חנס, זה הבחור שהביא את המטבע של הטמפל קוין. אלכסנדר הורן הוא המשדר שלהם בכל אירופה ובכל העולם של זה. ומשה כהן הוא הבחור שהיה איתנו, הוא ידבר על למה זה חשוב להיות במקום תורה. רב יהודה חייק ידבר על סמיכה וההלכה של כמה חשוב לא לפספס. אתה צריך להגיד שהרבנות הראשית קמה בשביל לחדש את השונא הזה. נכון. ואתה הולך לעשות את זה. בהחלט, עדי רבי. אתה הולך לעשות את זה. עדי רבי. מי שלא עושה את זה מועל בתפקיד שלו. הרב שרקי, הוא כותב את כל... שרקי זה של הרמח"ל. הוא שרקי. יכול להיות. אז שרקי, הוא כתב מלא ספרים בכל השפות לבני נוח וזה, אז הוא יביא את הספרים שלו, ידבר על מה שהוא עושה. עכשיו פה, יש מלא מהבני נוח האלה שבאים במיוחד מכל העולם בשביל הכינוס הזה. אז כתבנו, הבאנו שלום עליכם, Welcome to the Holy Land. וזה האולף, המנהיג שלהם, זה הוברט שהוא הפרזידנט של הארגון שלהם, Heirs of Jacob Non-Profit Organization, הנס זה מהמטבעות, זה אותו חבר'ה. עכשיו זה בינתיים, כמובן אם אתה תגיע אני אעשה עדכון של הדבר. לא, אין צורך. אבל אם, זה הרב בן ציון, זה אני, זה הרב פיזם, זה מוישר, זה הרב חייק, זה הרב שרקי, וזה אבי פלד, הוא בעצם ה... הוא, הרבי שלח אותו בשביל להוציא ילדים מהכתות והמיסיון, והוא משנות ה-70 מתעסק עם זה, והוא בעצם מעל 20 שנה מלמד את הבחור הבני הזה, שהוא הראש שלהם, תורה, ורוציא, כאילו, הוא לא יהודי, אבל הוא שם אותו בקו, בקו של ה... יהוד בסיוון צריך להיות בצבריה. יש שם איזה כינוס, יהוד בסיוון. מתי זה יוד בסיוון? זה בדיוק שבוע אחת, אני חושב. אוקיי. יוד סיוון זה... לא קצור, יש פה לוח. קיצור, זה היה זה. כן.
היות ואתה... ויש לי עוד משהו להביא לך, כבוד הרב. זה סיכה, שופטים ויועצים, דיימות המשיח. כן, הנה, אתה רואה? שופטים ויועצים, דיימות המשיח. The Grand Sanhedrin, Judges and Advisors. לשלם את זה, לשלם על זה? לא, אתה בפנים. אז בוא נראה לאט לאט. אני לא אגיד כמה דברי תורה, אנחנו פה, אנחנו על ה... מה? מספיק. תויר זה סנדרין. ככה המדרש שלנו. חוץ הרי הבגויים אין תורה, אין סנדרין. המציון יצא תורה. דבר השם, התורה תהיה בציון, כי סנדרין עושים, רמב"ם אומר, עושים סנדרין ליד המזבח. ליד המזבח. זה גם היום צריך לעשות סנדרין ליד המזבח. ודבר השם בירושלים זה הלוכה. ירושלים זה נקרא ירושלים העתיקה, שלעתיד לבוא כל זה יהיה הר הבית, ושם היו גם סנדרין גדולה, גם שתי סנדרין קטנה. כשיצאו לדעת הלכה, אז יהיה משם. עכשיו, רמב"ם אומר שהעשרה גלויות יצא סנדרין בסופן לצבריה, וקבלה היא שמשם עתידים לחזור, ומשם נעתקים למקדש. הסנדרין צריך להיות לצבריה. לדעתי עשינו את זה כבר בשנת תשס"ה. הנה, יש פה תמונה. אתה יכול לצלם את זה בשלך, תכוון את זה לשם. כן, כן, הראינו את זה. כן, זה הכינוס הסנדרין שהיה בכ"ה תשרי תשס"ה, והיה שם 71, ומשם נעתקים למקדש. עכשיו צריך לעשות סנדרין בירושלים העתיקה. צריך למצוא שם איזה מקום טוב שמתאים. שישבו שם 71, וזה בדין הגדול, זה הדבר הכי הרבה שקובע. בלי זה רמב"ם אומר שלא יבוא המשיח. כתוב בשיב השופצה כבראשונה, ויעצר כבתחילה, ואחרי כן יקרא לאחר הצדק. זאת אומרת, צריך שיהיה סנהדרין, ואחר כך יקרא הצדק. עכשיו, זו שאלה, מה יעזור שיהיה סנהדרין? אז יש רמב"ן. רמב"ן פרשת בעלותך אומר שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא מאין לי בשר לצאת לכל העם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו תעשוב את השכני, תעשה סנהדרין. הרמב"ן מסתמע שהוא שואל שם כאילו והסנהדרין מאיפה יש להם בשר? אומר הרמב"ן לא יתפלא מהם כל דבר. מה שהם רוצים עושים. כאילו הקדוש ברוך הוא מסכים על ידם. זה דבר גדול שאם יהיה סנהדרין של 71, שזה בעזרת השם יתקבל על כלל ישראל, ואיך אומר הרמח"ל, שזה עכשיו יורצייט שלו, אומר שמלכות דקדושה יצמח מתוך מלכות של תצרחה, כמו עכשיו, מלכות של תצרחה כל הכנסת הזו, משם יצמח פתאום את המלכות דקדושה. אני מקווה שבעזרת השם יהיה לנו סנהדרין ויבנה בית המקדש, כמו שכתוב ציון במשפט יפדה שווה בצדקה. שווה בצדקה במהרה בימינו אמן באמן. הרב חייק, אולי תספר קצת על הספר שלך. כן, בכבוד. הספר שלי זה ספר הלכתי וגם עם מדרשים וזוהר הקדוש. החלק ההלכתי עוסק בנושא האם מותר כיום לעלות להר הבית. ואם כבר מותר לעלות בתנאים מסוימים כגון שצריך מקווה, טהרה ולהקפיד על חציצה כמו טבילת אישה, מותר לעלות להר הבית רק במקומות שזה מחוץ למחנה שכינה. יש מחנה שכינה, יש מחנה לוויה ויש מחנה ישראל.
מחנה שכינה זה המקום שהיה בית המקדש עצמו קיים, שזה מרחקים של קוף למד ה' אמה מצפון לדרום, וקוף בזיין אמה ממזרח למערב. והכל בעצם סובב סביב אבן השתייה שממנה הושתת העולם, ששם היה ארון ברית השם מונח בבית ראשון, ובבית שני לא היה מונח בו ארון ברית השם, אבל לשם נכנס כהן גדול לפני ולפנים, לעזות אחת למעלה ושבע למטה. וכל המקום של מחנה שכינה, לכולי עלמא אסור להיכנס בשום אופן שבעולם, מכיוון שאנחנו היום טמאי מתים, ומי שטמא מת אסור לו להיכנס למחנה שכינה. אכן, הר הבית עצמו, הגודל שלו הוא 500 עלמא על 500 עלמא. כן, ומחוץ למחנה שכינה, דהיינו מחוץ לקוף למד היה קוף פזיין, מעיקר הדין, אם תורים משאר תומעות, כל התומעה יוצא מגפו כגון זהב ובעל קרב וכדומה, מותר להיכנס עם תורים למקרה. אז הספר הזה בעצם המטרה שלו, א', שאלה שעוברים על תקנת הרבנות הראשית ועולים להר הבית שלא ייכנסו למחנה שכינה, ששם זה איסור כרת, ובית שאם נכנסים ייכנסו בצורה כזאת שיהיה טהרה. והספר גם עוסק באישה, אצל אישה הדבר יותר חמור, מכיוון שיש דין של יולדת שאסורה 40 יום לזכר ו-80 יום לנקבה, והיא צריכה להתאר גם מתומת נידה וגם מתומת זווה, ולכן היא צריכה לספור שבעה נקיים ואז לטבול, ואז יש בזה בעיות הלכתיות, מכיוון שאם היה לה ייחוד עם בעלה, אז היא עוד פעם נטמאת, ואז עוד פעם אסור לה להיכנס, ולכן הרב דוב ליאור פוסק שאישה לא תעלה להר הבית תחת חיטה, מכיוון שלא עכשיו דרה. אז הספר עוסק בנושא הזה גם, והספר הזה גם עוסק בנושא של איכן נמצא ארון ברית השם, וכאן נמצאים לוחות הברית כיום, איפה נמצא אבן השתייה, וכל הסוגיות האלה, ובעזרת השם, בשם השם, נעשה ונצליח. אמן. אמן. אז אני רק רוצה, קודם כל, רשמית להזמין אותך, בעזרת השם, לחיפה, ויהיה שם קידוש השם גדול. אנחנו הזמנו הרבה הפעם פוליטיקאים, והרבה, אולי איתמר בן גביר יכול להיות שיגיע, בעזרת השם. עוד כמה אנשים מעוצמה יהודית, בעזרת השם, ואנחנו, יהיה שם אנשים ממשרד הפנים, יהיה שם... מי ממשרד הפנים? כל מיני אנשים שהרב בן ציון גגולה, אחד היועצים של הסנהדרין, יביא, ואחד הסיבות, מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות פה זה, יש לנו בני נוח חרדים, מה הכוונה בני נוח חרדים? שהם מאמינים בכל אחד, הם כופרים בעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים בכל דרך. הם מוכנים לקחת על עצמם עול מלכות שמיים ולהקשיב לבית דין, לסנהדרין בעזרת השם, וגם להלכה למעשה, בכל דבר של איך התנהגו בארץ ישראל וכן הלאה וכן הלאה. הם רוצים רק לתמוך בכל דבר שקשור להקמת הסנהדרין, כל דבר שקשור לבניית בית המקדש. הם רוצים לתמוך בעם ישראל בגופם, בממונם ובנשמתם. וזה מדובר פה על אלפי אנשים, מדובר פה על קיום הנבואות שכל העולם יבוא לפה, ואם אנחנו פותחים, כמו שהרבי אומר, לפתוח את העיניים ולראות שזה קורה עכשיו, כאן ועכשיו, בזמן אמת. ואני, הסיבה שהבאתי את הדף הזה זה כי יש לזה פה את, ואני אעבור על זה בקצרה מה התכוונתי ששמתי את זה ככה. קודם כל זה מתחיל עם שמה ישראל, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל. אז זה עובר, קודם כל אנחנו, שמה ישראל לשם כן השם אחד. קודם כל הדף הזה זה שאנחנו עובדים את השם. אחר כך, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, כל העניין של אנשי אמת, שונאי בצע, כל הדבר שקשור לדאורייתא, שקשור לעניינים של שופטים ושוטרים. אחר כך מביאים את הרמב״ם, את ההלכות, ואין ממנין מלך אלא על פי בית דין של 70, אז אפילו אם אנחנו צריכים מלך, צריכים שיהיה באיזם של 70, שיקבלו את אותו מלך. זאת אומרת, אפילו אם משיח יבוא עכשיו, מי יגיד שהוא משיח? מי יגיד שהוא לא משיח? מי יוודא את העניין? כמו שיש כשרות על הבקבוק מים פה, ודעת ירושלים,
שאנחנו יודעים שרב נתן לזה הכשר וזה כשר. אפילו אם משיח יגיע... כמו שבקבוק מים לא צריך כשרות מעיקר הדין. מעיקר הדין. אנחנו נדע שהוא המשיח. מעיקר הדין, נכון, מעיקר הדין. אבל היות והתורה... שאנחנו נדע שהוא המשיח. לא, בוודאי, בוודאי. אבל מצד טבע, מצד הכלים של העולם, בעלמא דשיקרא, צריכים שיהיה כלים ריקים על חמישה. כמו שמשנה אומר שהסנהדרין יגידו שהוא המשיח. השם יעשה. וגם יש מי שאומר שאליהו הנביא יבשר את הנביא. מי אומר שזה אליהו הנביא? אז המשיח יגיד שאליהו הנביא, כי יעשה נבואה. הרבי דיבר על זה פעם, שאמר שהכתוב של אליהו הנביא יופיע בטבריה. אבל אז הרבי אומר, אבל מה אם אליהו הנביא יבוא לברוקלין? אז הרבי שואל, אף אחד לא יקפיד אם אליהו הנביא יבוא לברוקלין, תקבו את הארץ, כמו שזה יבוא, אז גם את זה הוא יסביר. מה יקרה? מה קרה? אליהו הנביא כל יום נמצא בברוקלין, ובאנטוורפן, ובמנצ'סטר, כל מקום שיש ברית מילה. ובפתח תקווה, וברמת גן, ובגבעתיים. כל יום יש ברית מילה, והגמרא אומרת במסכת ברכות, מיכאל עפיפתו באחת, גבריאל עפיפתו בשתיים, ועוד מלאכים שם. וכתוב, אליהו הנביא, נדמה לי, עפיפתו בשמונה. לא, בארבעה. אז אליהו הנביא הוא גם מלאך, והוא מעשרה הצדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם, והוא נמצא גם למעלה וגם למטה, ויש עליו, יש על זה בן איש חי, שכותב שיש אדרת אליהו, שהוא יורד מהעולמות העליונים, הוא נכנס למקום שיש לו שם אדרת, כדי שהוא יוכל לרדת לעולם הזה, והוא הולך חזרה. וגם משיח בן דוד, הגמרא אומרת במדרשים, שהוא גם, הוא מעשרה צדיקים שנכנסים לגן עדן בחייהם, והוא גם עולה למעלה ויורד למטה. וכמדומני מסבתא שלי עליה השלום, מרת צלחה שבירו, שהייתה רואה את חכם יעקב חיים, הבן של הבן איש חי, שהיה עולה ויורד בגופו ממש. אז השם יעזור ורחם שיבוא עלינו משיח צדקנו. איזה עדה אתה? אנחנו עיראקים, בגדד. בטח, כי מבגדד תצא תורה. זאת השם. יש בגמרא רב חנן בגדתה. אומר רב חנן בגדתה, אומר רש"י, מה זה בגדתה? אומר רש"י, מעיר ושמה בגדד, ובכתבי רב שבירא נזכרת. ושמעתי מתלמיד של הרב צדקה, מהרבי צדקה, שהיה לו נפגש עם תלמיד אחד של החפץ חיים, ונפגש איתו ואמר לו התלמיד שפעם אחת החפץ חיים, הוא ראה את זה בעיניים, שהוא אמר לחפץ חיים לתלמידים, איזה מקום יש בעולם שלא פסקה תורה ממות החרש והמסגר, עוד מבית ראשון לא פסקה תורה. אז הם לא ידעו להגיד, כי יש הרבה מקומות שהיה זמנים מסוימים שהיה תורה, וזמנים מסוימים שלא היה תורה. אבל אם ממות בית ראשון לא פסקה תורה באותו מקום, אמר החפץ חיים, זה בבגדד. בבגדד לא פסקה התורה מימות בית ראשון. ואמר החפץ חיים, עד היום יש שני תלמידי חכמים גדולים בבגדד, והם רבן יוסף חיים בעל הבן איש חי, ורבנו עבדאללה סומך בעל השו"ת זבחי צדק, זכותם תגד עלינו. והאבא של חכם עבדאללה סומך, רבי יהודה סומך, הוא זקני, שהבת שלו היא סבתא רבא שלי, ובעלה קראו לו חכם חזקאלה בולטופלט, שהיה עושה את התפילין לכל חכמי עיראק, ואני מזרעו. החפץ חיים מזרעו או אתה מזרעו? החפץ חיים הוא מזרעו של אהרון הכהן, זה בטוח, כי הוא היה רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, עליו השלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אחינו, מכל צרה וצוקה יצילנו, וישלח לנו משיח צדקנו, שיבוא ויגלנו, ויבנה בית מקדשנו במהרה בימינו, וזה חרוז 100%, ואם אתה תרצה, תשב בבית ותאכל תפוז. אמן. אז מה שאנחנו דיברנו אתמול, אני והוא עשינו שיעור בבית הכנסת החדש שלנו בקצרין, בית מנחם משה, על שם הרבי והרמב״ם, ישבנו שם ודיברנו על הנושא הזה, שאם אליהו הנביא בא, בכל אופן, והוא פין חזה אליהו, ויש לו סמיכה ממש רבינו, אז מה הבעיה? שהוא ייתן את הסמיכה. עכשיו, אמרתי לו שהרמב״ם אומר שיש דרך לעשות את הסמיכה מחדש, אולי הרב יכול לדבר על הנושא הזה. כן, הרמב״ם כותב, אם יסכימו החכמים למנות מישהו שהוא סמוך,
אז הוא סמוך והוא מסמיך אחרים. והוא מביא את זה מהפסוק. הוא אומר, ושיב השופצה כבלשונה, איך יהיה שופצה אחרת? הסמיכה נתבטלה. פה מחדש הרמב"ם חידוש, שאם החכמים מסכימים למנות מישהו, אז הוא סמוך. בזמן הבית יוסף, סמכות מארי ורב, רבי יעקב ורב. איך התחילה הסמיכה שמה? היו אנשים מגורשי ספרד שהם עברו על צפיצוץ. אז הם חייבים תרץ, אז הם פחדו, או ימות לפני גשימו בלי בנים. יש דין, חייבי צפיצוץ שלקו פטורים בקרץ. אז הם ביקשו במעריב הרב שירקה אותם. מלכים רק סמוכים, סמוכים יכולים להכות. אז הם אמרו, בוא נחדש לסמיכה. אז הסכימו כל החכמים בצפת למנות את מעריב הרב, שהוא רבו של הבית יוסף. היה 27 רבנים בארץ ישראל, שני רבנים בירושלים, מארי קרש ורלבח, ו-25 רבנים בצפת. אחד מהרבנים זה בית יוסף. זה חידה קוצה בתחילת חושם משפט בבקי יוסף, שהוא רק כתב יד, שבית יוסף נשמח ממארי ורב, והוא שמח את מרם השייך, והמרם השייך שמח את רבחי ביטל. אז רואים שהצמיחה נמשכה. בגלל זה בית יוסף שאפשר לעשות שמיכה היום בימינו. אני אמרתי אתמול שכיוון שקיים הלן יש לנו מסורת בידינו על שני צדיקים שהזכרתי אותם קודם, שהם היה להם גילוי אליהו בגלוי. כאן לנו יש לנו מסורת א' שמרן רבנו יוסף חיים בעל הבן איש חי היה לו גילוי אליהו. יש לנו מסורת מידינו במחכמי בגד שהיה לו גילוי אליהו 4 שעות כל יום, ושהיה לומד איתו היה מרחף באוויר טפח. זה קיים הגן. והשני שהיה לו גילי אליהו, יש סיפור שסיפר לי רבי ינקב אדלשטיין ברמת השרון, שהרב יוסף שלמה כהנמן סיפר שפעם אחת הוא שאל את החפץ חיים, מי הזקן הזה שנכנס אצלך ואתה לומד איתו תורה כמה שעות? והחפץ חיים אמר לו, אמרת לו שלום? אמר לו כן. אמר לו השיב לך שלום? אמר לו כן. אמר לו אשרי מי שאמר לו שלום והשיב לו שלום. אז יש לנו מסורת שהחפץ חיים וגם הבן איש חי היה להם גילוי אליהו. וכיוב ואליהו הנביא יש לנו מסורת בידינו שהוא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ונשמח על ידי משה רבנו עליו השלום. יכול להיות שאליהו הנביא שמח את רבנו יוסף חיים ושמח את רבנו החפץ חיים, והנה לנו סמיכה חזרה. אבל אנחנו עדיין בימינו בעולם הפשטני אין לנו סמוכים, ואפשר לעשות כאין סנהדרין, כדומיה כסנהדרין, כדמי לאט לאט, ונראה אולי יתגלה עלינו אליהו הנביא ויסמוך את אותו סנהדרין שאנחנו רוצים לבנות. זה, אז השקפה שלי האישית שבלי סמיכה ממש ממות משה אי אפשר שהסנהדרין תדון דיני נפשות. דיני ממונות יכולה לדון דיני נפשות רק אם יש סמוכין ממות משה רבנו. לא כמו הרמב"ם. נדמה לי שהסמה בלכות דיינים לא חולק על זה שאפשר לעשות סמיכה של רוב חכמי ישראל. הסמיכה היא... הרמב"ם, אנחנו פוסקים כמו הרמב"ם. כן. מי לנו קבל מהרמב"ם? השאלה איך להבין את הרמב"ם. הרמב"ם, המערי ברב הבין אותו. אני לא בא לחלוק ולא בא לקלקל ולא בא למנוע. אדרבה, רוצים לעשות פעולות כדי שהמשיח יתגלה ושיהיה גאולה. אדרבה, אני לא נגד. אני רק אומר... היות ודיני ממונות זה דבר שהוא חמור מאוד, כמו שהזכיר כבודו שגם מלכות אי אפשר לתת ודיני כנסות אי אפשר לתת בלא סמוכים, והסמוכים לכתחילה זה סמיכה של משה רבנו ליהושע בן נון ויהושע לזקנים, זה סמיכה של השראת השכינה שהייתה על משה רבנו, שהיה בחינת דיבור ממש של הקדוש ברוך הוא למשה, וידבר אדוני אל משה לאמור, וידבר אדוני אל יהושע בן נון, וידבר אדוני אל שמואל הנביא. הם היו נביאים ממש שהשם יתברך דיבר עמם. זה לא קושנש תופעות של רוח הקודש ודברים של בת קול, זה היה דיבור ממש. הסמוכים צריכים להיות סמוכים של אנשים שיש להם דיבור ממש עם הקדוש ברוך הוא. שרוב חכמי ישראל סומכים אם זה מועיל לסמיכת סנהדרין, זה מחלוקת החולים, זה מחלוקת בהלכה, שאלה איך להבין את הרמב״ם בזה, אבל אני לא מונע, אני רק אומר,
יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתזכנו שתשוב על הנבואה לישראל ותשוב השמיכה לישראל דאורייתא ותשוב הסנהדרין ויבוא משיח צדקנו האמיתי שיבוא ויגלנו ונזכה כולנו בשוב אדוני ציון ולהקריב את הקורבנות, קורבנות ציבור וקורבנות יחיד וקורבן פסח יחיש גאולתנו אמן ואמן בקרוב אמן הרב יהודה אם אנחנו כבר פה שלושה יהודים זה בייסדים אולי נחתום על הדבר הזה אתה תכתוב את האור שרצית האור הקטן ונחתום ואנחנו כמו שהשבטים על מכירת יוסף לקחו את הקדוש ברוך הוא ככה וסיבבו אותו לא בשביל להביא את המשיח אלא בשביל לשמור את הסוד המסריח שלהם שהם מכרו את יוסף צריך לקרוא טוב אם אני רוצה לחתום בוא נראה מה כתוב תתחיל מפה ואחר כך אני מוכן לכתוב ממערה שזה לא סנדרין דאורייתא, כי אין לנו סמוכים בזמן הזה שסמיכת משה. אני אצא לכם את זה מצב, קיבלת כזה? אני לא זוכר את זה. יש הכוח. אז הנה, תכתוב. אין לנו סמיכת משה, ולעתיד שיש סמיכת משה, רבנו, זה יהיה הסמיכה האמיתית. יש לי פה 300 חתימות על הסנדרין. מה שאתה רוצה פה מרבנים. מצב שלך. דף לעשות טיוטה על מה אני חותם לא, תכתוב פה לא, אני רוצה לכתוב לפני זה להעתיק את מה שאני חותם דף, או דף לבן כאילו? דף לבן תעשה פה מה? לא, על זה, לא על זה תן לי הרב, יש לך דף אולי? לא, זה ה... תן לי, סבלנו. הרב צבי, אתה תוכל להיות אצלנו שם? אני אגיד לך מה שקורה. או שאתה רוצה להגיד כמה מילים בין ה... לא, אני אגיד לך מה שאני חושב. כן. אנחנו עושים כבר את כל העבודה. התוכנית שלי היא אחרת לדבר. התוכנית שלי עכשיו לעשות 71 אחרי מקבץ אותם זה התוכנית, זה מה שצריך דרך מסוכל. אגב, היום יש לנו 6 דיינים כן. ו-16 יועצים את ה-6 דיינים האלה אני רוצה אתה יודע מה, אם אתה יכול להביא אותם פעם אליי הנה, הרב חייק הוא אחד הדיינים אם אתה יכול להביא פעם אליי, נדבר ביחד, זה יוצר רציני בוא נתחיל למייסי לעשות את זה, למייסי, אתה מבין? כי אנחנו פה עשינו את הכל עשיתם את כל ה... 20-30 שנה עבדנו על זה קשה, צורך אני אראה לך פה, יש פה חתימות, אתה רוצה לראה לך חתימות? חתימות, חבל על הזמן אני אראה לך את זה חזק וברוך. ברוך תהיה. מזל טוב, ברוך תהיה. אוקיי, אני לא אחתום לפני הרב צבי. יש הכוח. אבל צריך לרשום את השם שלי, מאיפה יודעים מזה? תחשוב פה יהודה חי.
כתבתי הרב יהודה חייק, שופט, סנהדרין דימות המשיח. פה יש את השמות, התקשור לסנהדרין, אלה שכבר... תגיד, הרב בר חיים שיש למטה פה, זה הרב דוד בר חיים? לא, לא, לא. לא, אז מישהו אחר? דוד בר חיים היה אבדנו בת חיים, הוא יהיה שם את דבר בחיים, הוא יהיה. אני אזמין אותו, יכול להיות שיגיע. אם הוא יגיע, אתה בא? לא, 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 אני אגיד לך, אני אגיד לך, אנחנו עשינו את כל זה, אתה יודע, אתה מתחיל עכשיו, אתה בחיתולים. אנחנו עברנו את זה, אנחנו כבר... אין צורך שאני אעצור, אבל לפחות אני אגיד ל... שאני מאשר את זה, אני מאשר את השנה הזאת. אז תקרא, תקרא קודם, תקרא. אני קראתי את הכל, קראתי את הכל. מה אתה אומר? יש לי ספר שלם. ראית את הספר שלי? הרב צבי, אבל בדיוק העניין של סמיך. ספר שלם שקוראים לו ציון במשפט שיפדה. איפה הספר? איפה הספר? הנה, הנה הספר. ספר שלם על כל הנושא הזה של סנהדרין. זה ספר שלם, גם לעשות משפט. עשינו ספר שלם, אתה מבין? זה בדיחה עם... עכשיו, גם בקשר לראשון לציון, אני רוצה להגיד לך נקודה, אתה שומע? כן. יש לי ספרים של הראשון לציון, כל הראשונים מצוינים שהיו. כן. אתה לא יודע איך זה התחיל ראשון לציון, כן. אנשים לא יודעים. בוא תשמע דבר מעניין, איך התחיל ראשון לציון. מי היה ראשון לציון הראשון? היה פתיק. לא, משה גלנטי, זה הראשון. וואו. תשמע, היו צריכים מנהיג, לפני 400 שנה. פנו תושבי ירושלים לרבי משה והפצירו בו לכהן כרב. הוא לא רצה, אמרו לו, אתה יודע מה, לא נקרא לך רב, הוא אבד לי, נקרא לך ראשון לציון. הסכים, יוצא שראשון לציון זה פחות מרב. תבין, הוא הסכים. אני כתבתי פה היום, שם ראשון לציון יוצא מתואר רב. ועל זה יש לומר מדבר שקט וחק, ולא לנער הזה התפלגתי. הם אומרים, מה? עכשיו מה שהוא אומר זה... אני לא מעניין אותי הגלימה, מעניין אותי להתיר את העגונות. לא, לא, מעניין אותך סנהדרין. מעניין אותי השיטה וטרפות, מעניין אותי מבקרת, למכור את המבקרת כמו שצריך, אחר כך זה קוצים בחוץ. הרי כל מבקרת שמולדת ולד, זכר, זה בכור, ובכור יש בו קדושת בכור, יש בזה בעיה גדולה, וצריכים לעשות את המכירה בצורה מסודרת בכל המדינה. יש אחד מחילה, יש אחד מנחם מדינה כהן, לפני 120 שנה הוא רצה לעשות סנהדרין. הוא החתים 500 רבנים, הבאתי את זה בספר שלי. הוא פגש את הרב קוק הראשון, אמר לו הרב קוק, סנהדרין לא ילך לך. בוא נתחיל ברבנות ראשית, ומזה יצמח הסנהדרין. היום אנחנו רואים שמזה לא צומח. אדרבה, אם אני הרב הראשי לישראל, אם תעשה סנהדרין, ויהיה לי את היכולות. לא, לא יהיה את היכולת. בשביל זה, כבוד הרב עידן, אני בנושא הזה של הסמוכים, יש לי קצת מחלוקת בנושא, ולכן אני חתמתי עם הערה שרק אליהו הנביא יכול לעשות את הסמוכים. אני מקלקל לך. אני לא יודע. קודם כל, כל העניין מבחינתי, קודם כל, למה אני חושב שאנחנו נצליח, למרות כל ההבדלים? כי קודם כל, מה חדש? שיהודי יש לו שתי opinions, כן? כמו התימני שנתקע באי, ובנה בשתי בתי כנסת, אחד שהוא הולך, בחיים הוא אומר, אתה היחיד פה באי, איך הספקת? שלוש. אחד הולך, אחד פה הוא לא הולך, ואחד... פה הרגליים שלי לא יצריכו. אוקיי. אז אנחנו רואים שיהודים זה 70 פנים לתורה. כרב ראשי, אני לא יכול להקים סנהדרין בלי שיהיו סמוכים ממות משה, ועל זה צריך גילוי אליהו הנביא. יהודה, זה בסדר, אבל אם אתה בתוך השירים... מבחינת הרב עידן זה לא בסדר. כן, אני לא מסכים איתו. לא, בסדר, אבל אם אתה תהיה עם 70 רבנים, ואתה תהיה היחיד שאומר שצריך אליהו. אז יחיד ורבים הלכה כרבי. עד הרב. טוב, רגע. הרבי אדרי. כן. אני מוחר כבר. אין בעיה, אבל הרב צבי, אני רק אומר, אם... אני אגיד לך, אתה תעשה את הכינוס יפה מאוד. תדבח לי מה יצא. אתה זוכר שאני חייב לך תשובה. אתה יודע על מה אני חייב לך תשובה? אתה שכחת. לגבי רוטמן. רוטמן. רציתי להפגיש אותי אותו, אני מזכיר לך. אוקיי. אני המסקנה שלי שלו. למה? אתה יודע למה לא? אני תופס שכל, אפילו כל מה שיוצא מהמדינה זה לא צולם.
יש הלכה, ספר תורה שכתב אפיקורוס יישרף. אומר רמב״ם, למה לא להחזיק שם לאפיקורסים? יש שם אפיקורסים בכנסת, נכון? יש. כל מה שיוצא משם זה אפיקורסות. אין לנו קשר איתם, עוד שנייה, לא נשאר עצמא. עוד שנייה, רק לפי הילודה של העם. של... הכל מתהפך. כן. השאלה זה אם שתפך. אנחנו נרתעים מהגלות, או שהגלות אמורה להרתיע מאיתנו. בזאת השם, לא, אני מקבל את התשובה שלך. אמרת, יש לך 7 ו-8, תביא אותם. יש לנו כבר, אם אנחנו לוקחים גם את השופטים וגם את היועצים, יש לנו בית דין קטנה. תביא אותם יום אחד, נשב ביחד, מסודר. ותקס עיצה, על מנת לקיימם בפועל. זה כן, זה נראה. איך לייצר את הגלות. אבל מה? אני אגיד לך, אני כתבתי כבר אחד כזה. וישבתי עם החבר'ה, עם היועצים. ואמרו לי, יוסף, אתה מזכיר פה את הרבי יותר מדי, אתה מזכיר את החסידות, אתה מזכיר את זה, אתה מזכיר את זה. אמרתי, בסדר. זה הדף השני. הדף השני, שהיא כמעט והכל, זה רק מקור של מקור של מקור של מקור. זה בלי הפירושים עדיין, זה לפני הפירושים, זה לפני אליהו הנביא הדף הזה. הרבי דרי, אני תומך במהלך שלך שאתה רוצה סנהדרין, אני לא מסכים למה שהרב חייק אומר. אז תכתוב לי. לא, תכתוב לי מהר לשפה. אני כתבתי ספר. אבל אני אגיד לך, בשביל הצעירים, בשביל הצעירים והאנשים החדשים שאנחנו פוגשים, אתה צריך להגיד שאני תומך בסנהדרין, כן. אני תומך שצריך להקים סנהדרין. אז תראה לנו. אבל אני לא יכול לחתום על זה, למשל. למשל? למשל, מה שהוא כתב פה אליהו הנביא, זה לא נכון. לא, זה הערה שלו. זה לא קשור אליך. זה מפריע. זה כוכבי, זה הערה שלו. ובשמך זה לא טוב. אנשים יגידו אליהו הנביא. למשל, יש הרב ישראל אריאל, היה איתנו בצבריה. אנחנו מקימים. שכל הבצל דילים נעשה. הרב, כבוד הרב, איתן, שתחיה ותנחמים בתור פנימים, ראות טובה, פרנסה טובה, כל מיני דברים. הרב דוב ליאור, ויש פה מכון המקדש והכל, הם כל ערב פסח עושים קורבן פסח. עכשיו, אם זה קורבן פסח באמת, זה לא אמיתי. למה זה לא אמיתי? כי זה קודשי בחוץ, זה קודשי בחוץ, זה ובקרת. ואסור להקריב חוץ ממקום המסבח והכל. אז הם עושים דמה. הם אומרים, עושים תנאי. אנחנו עושים תנאי שזה לא קורבן פסח באמת, אבל היות ואנחנו רוצים ומשתוקקים ומייחלים שיבוא בית המקדש, שיבנה בית המקדש ושיבוא המשיח והכל, אנחנו עושים דמה. אז אני אומר, היות לדעתי האישית שסנהדרין לא יכולה לדון דיני נפשות אם אין סמוכים דאורייתא מימות משה, דומיה... לא ככה, להלכה... כבודו מסכים שזה מחלוקת הפוסקים? לדעתי אין בזה מחלוקת. לדעתה, יש בזה מחלוקת הפוסקים? או כולי אלמה מסכימים? כי אפשר לסמוך על הרמב״ם. לא שאתה לסמוך, הרמב״ם הוא לא לפוסקים. תקשיב. אי אפשר... אין מי שיתייחס לזה כמו הרמב״ם. גם מרן הבית יוסף לא פוסק... מרן הבית יוסף הסכים כמו הרמב״ם. מרן הבית יוסף לא בכל פסיקה פוסק רק כהרמב״ם. אז אין זמן עכשיו להאריך בזה. טוב. אנחנו בכל אופן... אז אני אומר דמה כזה, דמה, התחלה. ביסוס הסנהדרין, ובפרט השם. אני לא אומר ש... אני אומר למין חקק. אוקיי. תודה רבה, צבי, על זמנך. אני אחתום בלי... צבי, לפחות אם לא תהיה בכינוס, אני אוכל להראות שהגענו ו... כן, כן, משני, אתה הסרדת. יופי, בעזרת השם, אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש סרט, גמרנו, היום יש סרט.